שלום לכולם, קוראים לי דניאל, אני מדבר אליכם פה מאיסטנבול, טורקיה, מהמלון שלנו. סיימתי לפני שעתיים את הטיפול השתלת שיער. כמו שאתם יכולים לראות, אני די חבוש. הטיפול שאני עברתי היה בהחלט מוצלח, לקחו לי באזור ה-1250 שיערות מהזקן, ופלוס מינוס 5,000 וקצת שערות מהצדדים של הראש. אני אנסה להראות לכם איך זה נראה. כמו שאמרתי, אני באזור השעתיים, שעתיים וחצי לאחר הטיפול, קצת אדמומיות. אני אראה אם אני יכול להעלות גם תמונה של הלפני, אבל בעיקרון היה לי את כל האזור האמצעי של הראש, שהוא היה ריק לחלוטין, ואזור מאוד מלא בצדדים, או איך שאנחנו הישראלים קוראים לו, תספורת בן גוריון. כמה מילים על החוויה. זה היה יום ארוך, אני לא אשקר. אני אישית הייתי בקליניקה כמעט 12 שעות, אבל כמו שאמרתי, בסך הכל לקחו לי מעל 6,000 שתלים, שזה הצלחה מטורפת. הצוות שקיבל אותי בקליניקה היה צוות שמהרגע הראשון פיזית ונפשית פשוט חיבק את כל מי שנכנס בדלתות. מהדברים הקטנים ביותר של הצעת שתייה, מענה לכל שאלה במהלך הטיפול, עצירות כשהיינו צריכים. אפילו הם הגיעו לרמה שהיה לנו ארוחת ערב שחיכתה לנו בסוף היום הארוך הזה. זאת אומרת שהכל באמת טופל מאלף ועד תף. אני עברתי את הטיפול דרך רוני חתוקה, שליווה אותי לאורך כל הדרך עם עומרי, שבאמת במהלך החודש האחרון היו זמינים ותוך שניות ענו לכל שאלה, בקשה ותהייה. בניגוד לרוב הישראלים שמגיעים מישראל, אני מגיע מקנדה, ככה שזה קצת סיבך לי יותר את העניינים, והטיסה לפה ומפה היא יותר ארוכה. אבל אני חייב לציין שזה אחד הדברים שאני יותר מאושר שעשיתי בחיים שלי. אם יש לכם שאלות, אני יותר מאשמח לענות לכם. אני אמשיך להעלות עדכונים במהלך הימים והשבועות הקרובים. מחר אנחנו כבר הולכים להוריד את כל הבלגן הזה שיש לי כרגע על הראש, ככה שאנחנו נראה יותר טוב איך זה נראה מתחת. אני באמת ממליץ לכל מי שתוהב וחושב לעשות, לפנות לייעוץ. זה חינם. וזה בהחלט בהחלט משהו שמומלץ. עוד פעם, אם יש שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי, להתראות.